בחמש שנים האלה הגעתי עם המון רעש פנימי, ובמשך השנים הבנתי מה קורה לי בתוך הנפש. זאת אומרת, לזהות קולות, לזהות מרכיבים של הנפש, לזהות תנועות, לזהות דחפים. זה היה לי מאוד משמעותי. הייתי אומרת לה לבוא לפה בריצה. פה לא מלמדים אותך כלים. גם, יש כלים, אבל מלמדים אותך רעיונות. רעיונות כל כך עמוקים, שהם פשוט מחלחלים מעומק ההכרה והופכים להיות כלים תוך כדי תנועה. אז זה פחות טכני, זה הרבה יותר עמוק. מצד שני, זה הופך להיות הכי טכני שאפשר. הרעיון הוא שכאילו מלמדים רעיונות, מלמדים את הנפש רעיונות. בואו, לזהות את האגו. אגו זה מרחב שקיים בתוך הנפש שלנו, שהוא נמצא באופן מאוד מאוד מובהק בכל תנועה שאנחנו פועלים. ולזהות שאנחנו מונעים ממנו ושהוא נמצא, בדרך כלל שהאגו נמצא, אז מגיע עצבות, מגיעים פחדים, מגיעים חרדות, מגיעה בושה, תחושת אשמה. רגשות שמאוד קשה ללכת איתם. וברגע שאני מזהה את כל הרגשות האלה ומבינה מי הביא אותם ואיך אני אמורה להתנהל מולו, נהיה לי שקט. והיום, כשאני משוחחת עם מישהי, אני משוחחת באופן פנוי ונקי, ונגמרת השיחה ואני עוברת למשימה הבאה, לא עסוקה בעבר. כל אחת עוברת לתהליך שלה עם עצמה, יש המון המון כבוד ומודעות. כל אחת לתהליכים של השנייה עוברת. אני מרגישה שיש פה גם מגוון מדהים של אנשים מכל מיני סגנונות, מכל מיני מרחבים בעולם שלנו, בארץ שלנו. וכיף, כיף לפגוש את כולם, שכולם מכוונים רק לריפוי, רק למלא הארץ, תורה את השם, דעה את השם, כמה הם להם מכנסים.